ממקום ואנחנו מתחילים. שאלה ראשונה, בבקשה. הגדרה, לא שמענו. הגדרה? הגדרה. הגדרה כמובן, הדבר הפשוט הזה, עיסוקה. עיסוקה? עיסוקה, מסוקות, נו. קשור לאומנות? כן. בישראל? כן. אומנות פלסטית? שירה? כן. אוקיי, עכשיו אתם צריכים להיות הרבה יותר קונקרטיים. קשור לסוג של השירה? עוד פעם, עד הלא שירה. סוג, זה אופרה, פופ. יש סוג של שירה? לא שמענו, לא שמענו את התשובה. לא, לא, תגידי לנו כן ולא. הייחוד שלך זה סוג השירה? לא בדיוק, לא. את מלמדת שירה? מופיעה לבד? או צריך להיות קצת מחיאות כפיים, כי זה... לא שומעים. זה, שמעתם, זה היה כן. שנות ה-70? אתה חזק לשנות ה-70. לא. משהו בתחום הכוכב נולד, אחד מהפליטת כוכב נולד? אני לא יודע אם המילה פליטה, אבל מה את אומרת? בוגרת תוכנית ריאליטי של אחד השירה? אפשר להגיד. אישיות מוכרת, אנחנו צריכים להגיע לשם? לשם, אני אתן לכם פה רמז. יש לך אלבום? גם, כן. שניים אפילו. שני אלבומים? כן. וואו, זה משהו בשבילכם. הגעת בסרט הראשונים? לא. אני אתן לכם רמז. כששאלתם פה, לא זוכר מי שאל, אם את שרה לבד, היה איזה גמגום כל כך, וזה קשור להגדרה שלנו. ויותר מהרמז הזה לא תקבלו. גרה באזור הדרום? לא. רגע, את חלק מאיזה שלישייה או רביעייה או איזה צמד? אתה נסחף קצת? חלק מהרכב מוזיקלי. זה כן, כן. רגע, יצאת לי מבולבלת, אישה רגע. רגע, מה היה הסוד? עיסוקה? הסוג, הסוג המסוים. אנחנו מחפשים, אני אגיד לכם, אפילו אני אתן לכם עוד רמז, ושלא נסחה במקום. בעצם, אמי היא שרה. אמי שרה? אמי, היא הייתה שרה. רגע, זה לא, איך קוראים לזה, זאת שמלווה את שלמה ארצי? אפשר להוריד, כמה לקח לנו עכשיו? מה זה אפס? 12 שניות, צי חדש. מה זה 12? אוקיי, אנחנו עכשיו נראה צילי ינקו, אנחנו נראה עכשיו את הסרט, בבקשה. אמא שלי טוענת שהתחלתי לשיר עוד הרבה לפני שדיברתי. ושרתי בחדר לעצמי, ואחותי הגדולה שמעה אותי. והיא שמעה אותי שרה, והחליטה לקחת אותי למבחנים מהפסטיבל ילדי ראשון לציון. והחליטה שהיא לוקחת אותי למבחנים, הייתי באמת 4:30-5. ואני נורא התרגשתי, כי הגננת שלי הייתה בקהל, אני ממש כאילו... התרגשתי מהסיפור הזה, ואפילו זכינו מקום ראשון. שירתתי בחיל מודיעין, ומהר מאוד עלו עליי שם בבסיס, הייתה יחידה מאוד חשאית וגם קטנה, כך שדי מהר בכל הטקסים והמסיבות תאצילי והגיטרה, ובסוף השירות נורא רצו שאני אחתום קבע ביחידה הזאת, ואמרתי להם, חבר'ה, אני חשה שיש לי ייעוד אחר. אני רוצה לחזור למוזיקה. ההופעה הראשונה עם שלמה הייתה בקיסריה. אני זוכרת
סופרת ששלמה הציג אותי לקהל, והיא הציגה והיא חדשה אצלנו. ובאתי וככה התיישבנו על המדרגות שם בקיסריה כדי לשיר את שניים, והוא מסתכל עליו ואמר לי, את מתרגשת? ואני אומרת לו, לא. לא, יצא לי מין לא כזה של... צילי היום זו הופעה האחרונה שלה. צילי ואני על הבמה ביחד 12 שנה. היא הגיעה אלינו, הייתה את זה הצעירה אחרי צבא. ולפתע היא נכנסה להיריון לפני כמה חודשים. ויש לה בבטן שני בנים. אני זוכרת מלא דברים, אני... בעיקר זוכרת שהוא היה אומר לי הרבה ליישר את הכתפיים ולמות הקוף. כי יש, תמיד, מהמבוכה והמעבה של נותנים, מכנסת את הכתפיים ואתה יודע, תמדי זקוף. הערב הזה, יש משהו נחמד ומיוחד. רשת מעלה, תוכנית שנקראת דפול. ציבי. לפני זה, בואי, כאילו, יש ריאליטי מוזיקלי, לכי לאודישן, הייתי אומרת, מה? לא אני. והנה, איכשהו זה התלבש. המנטורים בתוכנית תכלס מעדיפים לקחת מישהו שלא עבר, נגיד, כברת דרך כמו שאני עברתי, לצד מנטור שהוא מאוד דומיננטי כמו שלמה ארצי, אלא לקחת מישהו שהוא מאוד גולמי עדיין ולגבש אותו. בעצם המפגש עם אביב הוא היה מאוד מאוד קצר. לא יכולה להגיד לך שהספקתי לקבל ממנו איזה שהם טיפים או משהו כזה. בסך הכל התראינו פעמיים, פעם אחת באיזה חזרה ופעם אחת ביום צילום. תודה רבה. תודה. זה, אבל נשארה לי מזכרת אדירה משם. אתמול טיפסתי על ערים ירוקים גבוהים עם סוסים של פרא ולא הרגשתי את השמש מביטה עליי ואת אורי צורבת אני לא אבחין במילים של אהבה גם עם חרש חרש. היום שאני מופיעה עם הרכב שלי ועם חומרים שלי זה בן אדם אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי ממה שהייתי לפני כל המסע הזה. זאת אומרת, הייתה לי את ההזדמנות לעמוד על במה ענקית, עם הציוד הכי מדהים ועם הקהל הגדול. רוב הזמרים שרים, זאת אומרת, שרים גם שירים של אחרים, שירים קאברים, ואני כאילו תמיד הייתה לי איזושהי... לא רתיעה מזה, אבל זה כאילו לא כל כך עניין אותי כמו שהחלק של היצירה, של להביא איזשהו משהו חדש. אור מהחדר עוד לא ישנה הכל יהיה בסדר זו רק עוד מחשבה. השירים שלי עוסקים בסיטואציות בין אישיות, הרבה רומנטיקה בינו לבינה, הרבה דמעות, יגון בצער. החומרים נוגעים
בכל השכבות. את יכולה, כן, להגיע אליי בחורה בת 25 ולהגיד לי, וואו, איך התרגשתי, ויכולים להגיע אליי זוג בני 65, שהקאבר שעשיתי לג'ון באז, וואו, הם כל כך, זה הזכיר להם את ה... כן, לפני 4 שנים באמת נולדו לי תאומים, אלעד ועומרי. בשנתיים הראשונות, אחרי שנולדו עדיין, הופעתי לצידו של שלמה ארצי, ובשנתיים הראשונות הילדים שלי כל הזמן חולים, כל שבוע מצוננים, מקוררים, משתעלים. ואני הייתי מגיעה להופעות באפיסת כוחות, אחרי לילות ללא שינה, וכמו עכשיו שאני צרודה כי נדבקתי באיזה וירוס. אני תמיד ידעתי בתוך תוכי, גם בשנים של המגורים בתל אביב, שיום אחד אני... יום אחד אני ארצה לראות את זה. רואים את זה? כן. ובאמת חיפשנו כל מיני מקומות, והגענו לפה לגבעה הזאת של אנדור, ועמדנו על הגבעה, עינה ואני, והרגשנו שיש פה משהו. ואז שמעתי אותה עשה חיקוי של ריטה, מאחורי הקלעים. ואין יפה מזה. ככה זה כשיש נעים, זה הרבה, זה תמיד פעמיים. לדבר לו זה לא בשמיים, זה מה שגורם לי לבכות. סימנתי וי ליד כמה חלומות שהיו לי, שזה באמת המקום המדהים הזה, והבית שלנו שתכננו מאפס, ואלבומים שיצרתי, והופעות לצד שלמה ארצי.